הזכרתי בכפתור של הבוטום שזה כמו בבל, וכאן יש באמת ב-3 dimension את ה-inner bevel, שזה כאילו המסגרת הפנימית, השיפועים הפנימיים של התמונה עצמה. ואנחנו יכולים לראות כאן מספר סיומות, כאילו איך אתם הייתם רוצים לסיים את התמונה עצמה, אז בואו ניקח את האפשרות הזאת, קצת נעמיק את הדפס. כרגע יש live preview, כאן preview on image ביקשתי, אז כבר אתם רואים כאן כיצד המסגרת הזאת באמת הופיעה. ואנחנו יכולים, הנה כאן את הזוהר של זה, וגם את האינטנסיטי, וכל מיני הגדרות נוספות שכאלה, אפשר כמובן גם את הזווית של אותו דבר. בואו ניקח עוד איזה דוגמה. רואים כאן את הצורה כרגע, איך שזה הולך, כל צורה וצורה כזאת כמובן משנה מיד את ה... יש כאן את ה... סמוסנט, את הרכות שלו, ובוא ניקח באמת את הדפ שיהיה יותר עמוק, שנוכל לראות את זה ככה יותר בגדול. והנה זו הייתה מדוגמה, קצת הגדלתי את המסגרת הפנימית, וקיבלנו כאן מסגרת זהובה של התמונה המסוימת הזאת. כמה זה נחמד, כמה זה יפה. אז זה היה במסגרת האפקט ב-3 dimension. אנחנו עוברים כרגע ל... יש כאן כל מיני art media effects. וכל אחד יותר יפה מהשני. אז בואו נתחיל בעיפרון שחור. Black pencil. תראו כאן איך אותה קלה כרגע, שאנחנו יכולים כאן בכמות הפריטים והדיטיילס, הנתונים, לשחק בעיפרון עצמו כאילו, ובאופסיטי, בשקיפות שלו. אז אפשר ככה לא להגזים. זה היה ב-100%, אבל אפשר קצת פחות, הנה משהו כזה, עם הרבה יותר פרטים. זה ממש ציור ביד שעשיתם לתמונה מסוימת. בואו נחזור. ניסיון נוסף, אפקט. אנחנו בארט מדיה, והפעם אנחנו בברס סטרוק. כאן אפשר גם לראות פריביו שזה יעבוד יותר מהר, או לראות את זה על התמונה עצמה. אז נתחיל באפשרות הזאת, ויש פה את הסמוסנס, וכמובן בכל שאר המשחקים. בואו נראה את זה על התמונה עצמה. שניות ספורות. למה תורים את הפס הירוק, והנה כאן הביצוע. קצת הגזמתי בכמות העוצמה שנכנסנו בזה. דוגמה שלישית. גם משחק די דומה לראשון, קצת... פשוט מקסים לקחת תמונה שכזאת שלכם, ולהריץ עליה את ה... את האפקטים האלה, עושה דברים נהדרים. בואו נלך לנושא של צ'וק, של גיר, גיר צבעוני. בדוגמה אחרת כאן במשחק הזה, עיפרון צבעוני. ממש יפה. אולי האופציה יפה יותר בין כל הדוגמאות האלה. ואחרון חביב, בקבוצה הנ"ל. של המדיה אפקט, עיפרון רגיל. אנחנו נקבל את ההגדרות כמו שהם, ללא שינויים. אז כל אחת מכל הדוגמאות האלה באמת אופציות מקסימות, וממליץ לכם ככה מדי פעם להכיל אותם על התמונות שלכם, הקהל יהיה מופתע לטובה.